אם תופס בכל מקום שרב לאחרים, קנה או לא. אם אתה יורד למטה לחדר אוכל, החבר שלך מתעכב בשיעור, מתעכב בתפילה, ואתה רוצה לקחת מנה לעצמך, ומנה לחבר שלך. אז זה חייב לאחרים, כי זה ברקס, זה המנה האחרונה. זה תופס ברחוב, מקום שחייב לאחרים. אתה עולה לאוטובוס, אתה רוצה לתפוס מקום לחבר. אתה מנסה לשבת בין שני המושבות, לשבת ולתפוס את המקום השני. בא מישהו אחר, הוא אומר, אני רוצה לשבת פה, לא, אני תופס עבורו, אני תופס בשבילו, אבל זה חייב להחריני. האם מותר לי או לא? הגמרא דנה ומסיקה שתופס ברחוב במקום שחייב לאחרים, לא קנה. ותוספות אומר, תסתכלו בתוספות, דיבור המתחיל, דף י"ב עמוד א', אלא דכתיב לא תלקט לעני, אומר לרב חיסדא מפרש אחא תימא דרבנן, משום תופס ברחוב, עיקר נאמר מהכה יאליף. למדנו את זה מהפסוקים, התופס ברחוב במקום שחייב לאחרים, זה פסוק בתורה. כמו שאתה לא יכול ללקוט עבור עני את הפאה, כך אתה לא יכול לתפוס מנה בחדר אוכל עבור החבר שלך. כך אתה לא יכול לתפוס מקום בתור קופת חולים עבור החבר שלך, למרות שאתה רוצה לעזור. כך אתה לא יכול לתפוס את המנה האחרונה בחדר אוכל עבור החבר. איך לומדים את זה? מפסוק, לא תלקט לעני. הראש אומר שלא לומדים את זה מפסוק, לומדים את זה מסברה ששליחות זה כשאתה מבצע דברים שהם טובים לכולם, אז יש כוח של שליחות. אבל כשזה מזיק, אז, ואתה אמור לפעול עבור מישהו, כשזה מזיק למישהו אחר, וזה התורה לא חידשה דין שליחות. זה שיטה אחת פשוטה, להסביר פשט בגמרא, שאו שזה פסוק בתורה, לא תלקט לעני, פסוק שאומר לך שאין שליחות אם אתה עושה את זה עבור מישהו אחר. אתה לא יכול להיות וזה מזיק לאחרים, כמו פאה זה מזיק לאחרים, או שזה סברה, אין שליחות כשזה מזיק לאחרים. זה שיטת תוספות, שיטת הראש, דברים מאוד פשוטים. אין הבדל בין זכייה לשליחות. אין הבדל בין אם אתה מתנדב, אתה אוהב מאוד את החבר שלך, אתה יודע שהוא כל פעם אחרי השיעור סובל, הוא מדבר עם הרב בלימוד, צדיק ורע לו, חוזר, אין אוכל. אז אתה מתנדב, הוא לא מינה אותך שליח. אתה לוקח את האוכל, אומר, את זה אני זוכה עבורו. זה נקרא זכייה. זה אסור. אין שליחות הפני שהוא אומר יותר מזה, זה דבר עבירה. למה זה עבירה? פתאום שחבר שלך ולא מישהו אחר. זה חיסרון, אהבת לרעך כמוך. מישהו אחר הגיע, אתה לא אוהב אותו. יש לי חברים שלי, אנחנו יושבים ביחד, לא רוצה שאתה תשב פה. בעיה שאהבת לרעך כמוך. אין שליחות לדבר עבירה. לא מבא אם אתה מתנדב לעשות את זה, גם אם הוא מנה אותך שליח. הוא אומר, שמע, אני מתעכב בתפילה, אני מתעכב עם הרב 10 דקות, אני ממנה אותך שליח, אתה תהיה יד האריכתא שלי, אתה תיקח את האוכל עבורי, אתה תשב במקום, באוטובוס אתה אפילו לא נוסע, אבל אתה שליח שלי, אני מאוד עסוק, אני מבקש, אתה תקנה כרטיס, תתפוס לי מקום, אני אבוא ממש בשנייה האחרונה, ואני אחליף אותך, מה רע? אתה תהיה שליח שלי, לא שאתה תופס מקום בשבילך וגם בשבילי, אתה לא נוסע. גברא בחריקאי, אני ממנה אותך במקומי. מחדש תוספות, אין שליחות לדבר כזה, כי זה חייב להחריני. תוספות דף י"ב אומר מה שראינו, שזה פסוק בתורה, לא תלקט לעני. מה כתוב בפסוק לא תלקט לעני? אין שליחות כשזה מזיק למישהו אחר. הראש אומר לא לומדים משם, לומדים מסברה. שליחות זה כשזה דברים טובים. ואין הבדל בין זכייה לשליחות, אין הבדל בין אם הוא ממש ממנה אותו שליח, או שעושה את זה מעצמו. בשניהם, הרי זכייה זה מטעם שליחות. מה זה זכייה?
איך הוא יכול מעצמו לעלות לאוטובוס לשמור לי מקום? למרות שהוא לא נוסע. איך הוא עושה את זה? כי הוא אומר, אני זוכה עבורו. מה זה זוכה עבורו? ענן צעדי, שאם הוא היה פה, הוא היה ממנה אותי שליח, אז עכשיו אני מבין שמותר לי, אני מבין שאם הוא היה פה, הוא היה ממנה אותי שליח, אז מותר לי להיות שליח במקומו. ממש כמו שאדם רואה עט בשולחן, אז הוא אומר, ענן צעדי, אם היה פה הבעלים, הם היו נותנים לי, אז גם כאן מותר לי לקחת, גם כאן מותר לי לעשות את עצמי שליח. זכייה זה מטעם שליחות, זה אותו דבר כמו שליחות. גם זכייה לא טוב, ואפילו אם תהיה שליח ממש לא טוב, למה זה לא מועיל? תוספות אומר פסוק, הראש אומר סברה, שליחות זה רק לדברים טובים. רש"י מחדש, כבר מציע ונראה מדבריו גם כאן כשהוא מדבר על עבד, שיש הבדל עצום בין שליחות לבין זכייה. שאם אני מבקש ממישהו תהיה שליח שלי, תקנה כרטיס ותשב, תתפוס לי מקום, תהיה שליח שלי, תתפוס לי מנה, תהיה שליח שלי, תתפוס לי תור בקופת חולים, אז יש שליחות, זה ודאי מועיל, גם אם זה חב להכריני, כמו שאני יכול לעשות את זה, היד האריכתא שלי עושה את זה. אבל אם מישהו מעצמו ממנה את עצמו, וזה מועיל מדין זכייה, אז זה רק כשזה דברים טובים, כשזה משהו שמזיק לאחרים, אין כוח למישהו לבוא ולהתנדב לתפוס מקום באוטובוס לפני מישהו אחר, לתפוס את החוב שלי במקום מלווים אחרים. למה אין לו כוח? סברה פשוטה, שהיא סברה מאוד מאוד נשמעת, ואנחנו מאוד מבינים, מי שמך? מי אתה? מה אתה מתערב? מאיזה כוח? מאיזה סמכות? אתה לוקח מנה שהיא לא שלך, לא עבורך, זה לא הממון שלך, לא מינו אותך לעשות את זה, אני רעב, אני מגיע לי אוכל, אני רוצה לאכול לפניך. מי אתה? אם אתה היית אוכל לעצמך, אפילו לא בחור ישיבה פה, לא מגיע לך לאכול. רב אברהם שפירא אמר בישיבה שלו, במרכז, שרק אדם שלומד, לא זוכרים, זה 2 סדרים או סדר, יכול לאכול בישיבה. אז פה, על מנת לאכול, צריך ללמוד, אדם לא לומד כלום, מגיע רק לאוכל. מה אתה, ואתה מגיע מוקדם, ואתה לא רק לוקח לעצמך, שומר למישהו אחר. מאיזה כוח, מי שמך, מאיזה זכות, מאיזה סמכות, זה לא מתחיל. לא מינו אותך שליח, זה מינוי עצמי, אבל לא בממון שלך, לא בעל הממון לא נתן לך רשות, הזוכה לא נתן לך רשות, מאיפה אתה מתחיל? זה לא מניע. זה נקרא זכייה, כשחב לאחרים לא קנה. שליחות קונה, זכייה לא קונה. זה דברים מאוד פשוטים, ויכוח בין רש"י לתוספות ביסוד דין זכייה. תוספות סובר שזכייה זה שליחות, זה אותו דבר. ענן צעדי, שאם הוא היה פה היה ממנה אותו שליח, אז אני שליח. וכשם ששליחות לא מועיל, גם זכייה לא מועיל, כשם שזכייה לא מועיל, גם שליחות לא מועיל, זה אותו דבר. בשניהם אנחנו אומרים שזה לא מועיל, למה? איך יודעים שזה לא מועיל? או שזה פסוק, שכתוב בתורה לא תלקט לעני, ומפה למדנו שלא מועיל שליחות לדברים שהם חב לאחריני, או שזה סברה, ששליחות זה רק לדברים טובים. אבל רש"י אומר ששליחות מועיל, כי שליחות זה יד האריכתא. וכמו שאני יכול לתפוס מנה, כמו שאני יכול לתפוס מקום באוטובוס, כך השליח שלי. שלוחו של אדם כמותו. זכייה זה משהו חדש. זכייה הוא לא פועל מכוחי, הוא פועל מכוחו, וכוחו הוא עושה משהו עבורי. אבל מי הוא? איך הוא מתחיל? אף אחד לא מינה אותו. וכשהוא לא שייך לממון הזה. בעל הממון לא מינה אותו שליח. והזוכה לא מינה אותו שליח. אז איך הוא זוכה? בעצם זועקים לו, מי אתה? לאו בעל דברים דידיית. זה בזכייה, אבל בשליחות, מה זה מי אתה? אני השליח שלו, אני יד האריכתא, קיבלתי מינוי. אז אני הוא, אני המשך שלו. אבל אם זה זכייה, לאו בעל דברים דידיית,
וזה ביור פשוט בוויכוח של רש"י ותוספות. אבל חייבים להעמיק מה הדין אם לא חב להחריני. עד עכשיו דיברנו כשזה מזיק. מה הדין אם זה לא מזיק לאף אחד? אדם חייב כסף ואין מלווים אחרים, יש רק מלווה אחד, ואני מכיר, מלווה הזה הוא החבר הכי טוב שלי, ואני מאוד רוצה שיקבל חזרה את הכסף, ואני שומע אותו כל יום כמה הוא מתלונן, ואני רואה שיש עכשיו הזדמנות, אני רואה את התכשיטים של הלווה, זה לא מזיק לאף אחד, זה טוב ללווה שלא יהיה לווה רשע ולא ישלם. זה מגיע למלווה, אין מלווים אחרים, אני רוצה להתנדב, אני אזרח טוב, אני רוצה לתפוס במקום שלא חב לאחרים. האם אני יכול או לא? באה רעה, שזה הרב של הריטווה, יכול להיות שבעל ספר החינוך, באה רעה ואומר שגם כשלא חב להחריני לא קנה. מי אתה? מי מינה אותך? אני לווה, אני רוצה להיות רשע, בסדר? אני צריך את הכסף הזה לחתן בן, אשלם לו, אל תדאג, נסתדר איתו, אני אתחנן שהוא יוותר לי, אני אשלם לו בתשלומים, אני לא אשלם. מי אתה? מה אתה מתערב? נכון זה לא חב להחריני, אבל אתה בעל הממון? אני בעל הממון. אתה מייצג את בעל הממון? הוא שלח אותך שליח? אתה מדין זכייה? רוצה לזכות במשהו? גם כשלא חב להחריני, לא קנה, כך שיטת בעל המור. הריף גם מסכים איתו, רק הריף קיצוני פחות, הוא אומר תקנה, בואו נתקן שכן אפשר. כמו מדאורייתא אתה צודק, לא קנה אפילו אם לא חב להחריני, אפילו אם זה לא מזיק לאף אחד. למה לא קנה? כי מי אתה? מי שמך? מה אתה מתערב? מאיזה כוח? באיזה סמכות? איך אתה נכנס פה, זה אני בעל הממון. מילא אם היית שליח, אז כמו שהוא גם אתה, אבל אתה לא שליח, אתה מדין חדש, שיש לך כוח לפעול עבור מישהו, מי שמך, איך זה מתחיל? גם כשלא חב להחריני לא קנה. כך אומר הריף, פחות קיצוני, אומר לא קנה, מעיקר הדין, אבל אומר תקנה, בוא נתקן במצבים מאוד מוגבלים, אם המלווה, אם הלווה גוסס, ומפחדים שמה? שהנכסים ייפלו ליורשים, ואז זה שנים של משפטים, או אם הלווה חמקן, או אם הלווה במדינת הים, כל מיני מצבים, שיהיה פסיידה, אם לא נתפוס את החוב, אז זה לא יהיה, דבר כזה, תקנו, תקנה, לא מעיקר הדין, תקנו שאדם יכול לזכות, למרות שמעיקר הדין, אין פה שליחות, אם היה פה שליחות היה טוב, יש פה זכייה, זכייה זה משהו חדש, זכייה לא מועיל, גם אם לא חב להחריני. אבל שיטת התוספות, זה דברים פשוטים, הרי מה תוספות למד? למה בחב להחריני זה לא מועיל? מה למדנו? איך התחלנו את השיעור? למה בחב להחריני זה לא מועיל? יש פסוק, מה הפסוק אומר? לא תלקט לעני. מתי לא תלקט? אם זה חב להחריני, כשיש עוד הרבה עניים, אבל אם זה לא חב להחריני, ברור שמותר מעיקר הדין. ג' שיטות, מה הדין ותופס לבעל חוב במקום שלא חב להחריני. שיטת התוספות שזה מועיל מעיקר הדין, והראש. שיטת הריף, שרק מצבים דחוקים תקנו חכמים. שיטת הרע גם מצבים דחוקים. לא תקנו, אין כזה דבר זכייה, איפה זה מתחיל, איך זה מניע. פשוט יש לך את המפתחות בפנים, אבל אין לך את המפתחות החיצוניות. אתה לא יכול להניע, אתה לא יכול להיכנס. איך אתה זוכה אם לא מינו אותך, ואם אתה לא שליח של בעל הממון, אתה לא שליח של הזוכה, אתה כלום. אתה רוצה, אתה מתנדב, מי ביקש? זה לא מזיק. נכון, זה לא מזיק, אבל אני בעל הממון, ואני הלווה, ואני רוצה להיות רשע. אני רוצה לחתן את הילד קודם, אני רוצה קודם לדון. לא רוצה, מה אתה מתערב? אני רוצה את התענוג להחזיר לו. לא שתפסו ממני, זה בושה בשבילי. תופסים, זה סימן שאני לא רוצה, מה אתה מתערב? אומר הרב, באמת אסור לו. לאו בעל דברים, דידיה. נמצאנו למדים ברעה,
גם שיש חילוק עצום בין זכייה לשליחות. אם הוא זוכה, אם מישהו שלח אותו שליח שלא חייב להכריני, מה אומר הרעה? שלא חייב להכריני. שוב, ראובן חייב 1,000,000 שקל לשמעון. שמעון הוא מלווה. ראובן הוא לווה רשע, הוא לא רוצה לשלם. בא החבר הכי טוב של שמעון, לוי, הוא רוצה לקחת את הכסף מראובן. עכשיו, אם שמעון מינה אותו שליח, מה אומר הרעה? זה ודאי בסדר אם הוא מינה אותו שליח. אבל אם הוא זוכה מעצמו, אז לא יכול לזכות. מה למדנו מהרעה? מהרעה, דברים פשוטים, שיש חילוק עצום, הבדל תהומי, בין שליחות לזכייה. שליחות זה יד האריכתא. אני פועל על ידו. מכיוון שאני פועל על ידו, אז כשם שלי מותר, אני שמעון, מותר לקחת את 1,000,000 שקל, אז מותר לי למנות את לוי, להיות גברא וחריקאי במקומי, יד האריכתא שלי, והוא יתפוס עבורי, אם זה לא חייב להכין. אבל, אם זה זכייה, מה זה זכייה? אף אחד לא מינה את לוי, לוי רק רוצה להיות חבר טוב, אבל שמעון בכלל לא בעניינים, והוא לא עושה את זה על דעת לוי, לוי לא מינה אותו, שמעון לא מינה את לוי, המלווה לא מינה את השליח, הוא סתם עושה מעצמו, הוא מתנדב, והוא רוצה לזכות עבור המלווה, וזה אומר הרעה, שגם כשלא חייב להכיני, גם כשיש הפסד מרובה, לא תקנו שום תקנות, כי יש הבדל תהומי בין זכייה לשליחות. מה ההבדל? שליחות זה יד האריכתא, אני פועל על ידו, אז כמו שאני יכול לעשות, הוא יכול לעשות. זכייה זה עולם חדש, הוא פועל עבורי, אבל אם בזכייה הזאת הוא לא מונה, ובעל הממון לא מינה אותו שליח, וגם הזוכה לא מינה אותו שליח, אז מה זה הוא פועל עבורי? זכייה זה לא ענן צדי שמינו אותו שליח, זכייה זה כוח חדש שיש לו כוח לפעול דברים עבורי, אבל זה רק אם יש לו איזשהו כוח, אם בעל הממון נותן לו כוח, אם מישהו מינה אותו שליח, אבל אם הוא סתם מתנדב, שיטת הרעה, דברים פשוטים, שגם כשלא חייב להכיני, גם כשיש פסיידה גדול, לא תקנו חכמים, ואי אפשר לזכות עבור. נמצאנו למדים ג' אפשריות פשט בגמרא. מה מדובר פה? תופס ברחוב במקום שחייב לאחרים שלא קנה. ג' אפשריות. תוספות לומד שמדובר פה בין בשליח בין בזכייה, כי אין הבדל, כי זכייה זה דרך אחרת להגיד שאנחנו יודעים שהוא מינה, אם הוא היה פה היה מנה אותו שליח, אז כאילו שמינו אותו שליח. זכייה ושליחות היינו אח, והדינים מאוד פשוטים, למדנו את זה מפסוקים, במקום שחייב להכריני לא קנה, נו מה לא קנה? גם בזכייה וגם בשליחות, מקום שלא חייב להכריני, קנה גם בזכייה וגם בשליחות, והדברים פשוטים, נלמדים מפסוקים. וכל הסוגיה פה, התופס ברחוב מדבר הן בזכייה, הן בשליח, כי היינו אח. זה הפשט של תוספות. רש"י למד את הסוגיה, שלא, הסוגיה פה מדברת רק בזכייה, כי זכייה זה אם הוא מינה אותו שליח, אין מה לדבר, הוא יכול לעשות את זה גם כשחייב להכריני, וודאי כשלא חייב להכריני, כי זה יד אריכתא, אבל גם כשחייב להכריני. אם הוא לא מינה אותו שליח, אז בזה יש הבדל, שאם הוא, אם זה חייב להכריני, אז הוא לא יכול, אם זה לא חייב להכריני, הוא יכול. והסוגיה פה מדברת על מה? מה הסוגיה פה מדברת? רק בזכייה, ובזכייה שזה חלוק לגמרי משליחות, יש לדון שיש סברה חדשה שמי שמחה, ולכן זה לא יועיל בחייב להכריני, אבל בלא חייב להכריני זה יועיל. למה זה יועיל? נשאיר פתוח ברש"י, למה זה יועיל? והרעה למד הפוך על הפוך, שיטה שלישית בפשט הגמרא. התופס ברחוב מדובר, מה זה תופס? מה מדובר תופס? דווקא, בוא נעשה הפסקה עכשיו 60 שניות, ותנסו לגמור את המשפט.
שהרעה פה לומד הפוך על הפוך, הוא לומד כל הסוגיה ההפך. תוספות לומד שמדובר, הן בזכייה, הן בשליחות. רש"י אומר שמדובר רק בזכייה ולא בשליחות. הרעה, רק שליחות ולא זכייה. התופס לבעל חוב, מדובר שמינו אותו שליח. ואז יש לדון, שאם מינו אותו שליח, אז אולי במקום שחב לאחרים, לא קנה, מכיוון שאולי לא תקנו שליחות בכזה דבר, ואולי שליחות לא תועיל, בדבר שחב לאחרים, אולי זה שליח לדבר עבירה, אולי זה שליחות לדברים לא טובים, אולי זה נגד הפסוקים, אז זה לא יעזור. אבל בזכייה, אין מה לדבר, זכייה לא תועיל אף פעם. אפילו מה? זכייה לא תועיל אף פעם, אפילו כשלא חב לאחרים. וזה ביאור נאה וחשוב, פשט בגמרא, ג' פשטים בגמרא, ואימות מאוד בסיסי בין שתי הסגולות. בעצם יש לנו תוספות שאומר זכייה בשליחות, זה בעצם אותו דבר. יש לנו את תוספות, יש לנו את רש"י והרעה שהם אומרים זכייה בשליחות, הם לא אותו דבר, אבל הם חלוקים בוויכוח, שזה הוויכוח שאני רוצה להתמקד לשנייה, ואז נוכל להמשיך. שהם חלוקים בוויכוח כזה, מה הדין בלא חב לאחריני? שלפי הרעה אין מה לדבר, לאו בעל דברים דידיית, גם לא תקנות, לא נעשה כלום. אין זכייה, גם כשלא חב לאחריני, כי מי אתה? מי שמך? באיזה כוח? ורש"י אומר, אני מסכים בכל התורה שאתה אומר, שחב לאחריני, אז אני מסכים שזכייה מי שמך. אבל פתאום כשלא חב לאחריני, פתאום מה רש"י אומר, וזו נקודה שצריכים להגדיר, מה רש"י סובר בלא חב לאחריני, שמעיקר הדין זכייה תועיל. מעיקר הדין זכייה תועיל, כי כל הסוגיה פה מדברת על מה? זכייה ולא שליחות. והיא בכל זאת מדייקת ואומרת מתי זכייה לא תועיל? כשחב לאחריני, משמע שכשלא חב לאחריני מועיל. יכול להיות שזה מדין תקנה, היו כאלה שרצו להגיד ככה ברש"י, שרש"י כמו הריף, שזה רק דין תקנה, אבל אחרים, משמע הרב וייס ואחרים, אומרים שסברה פשוטה, כשלא חב לאחריני, אז אתה בחור טוב, זה זכייה קלאסית, זה מצוין, לעשות מצווה של השבת אבדה, מאיזה כוח? מכוח הצדק. מי אתה? אני יהודי דתי שאוהב לעשות מצוות, אני עושה השבת אבדה, אני עושה להציל לשוק מיד עושקו, אני עושה את העבודה של בית דין. מה זה מי שמך? אני אזרח שאני יודע מה צריך לעשות, מדין עבדין יש דינא לנפשי, גם עבור השני. אם זה רק זכות, אם זה הכל טוב, אז יש לי כוח מעיקר הדין לפעול. והשאלה הגדולה, מי שמך ומי אתה? היא נופלת, כי מי אני? אדם שמקיים מצוות ועושה דברים טובים, ואהבת לרעך כמוך. כשחב לאחריני, אז באמת הקושיה היא עצומה. מי אתה? מה אתה עושה? אתה החלטת, אתה אוהב אותו יותר, אתה גם עובר ואהבת לרעך כמוך, אתה גם בלי שום סמכות, בלי שליחות של בעל המוות, בלי כוח. זה באמת קושיה ענקית. למה מי אתה? זה בעצם הכותרת. מי אתה? מה אתה עושה פה? אבל מה? לא חב לאחריני, אז רש"י מבין שמעיקר הדין יש לי כוח וסמכות להיות אזרח טוב שמקיים מצוות, וזה כוח זכייה קלאסי, שיש לי כוח לפעול דברים טובים עבור השני. והרעה אומר לא, אתה בא לממון, יש לך כוח בממון הזה, אז אין לך שום כוח בממון הזה, אז אתה לא יכול להתחיל את כל המציאות של לפעול בממון הזה עבור מישהו אחר, גם כשלא חב לאחריני, גם במקום פסיידא מרובה. לא דיברו על זה, הש"ס דיבר, תופס לבעל חוב. מה זה תופס לבעל חוב? על ידי שליחות, ככה הרעה מבין. רש"י מבין, תופס לבעל חוב זה די זכייה, כי שליחות תמיד תועיל, הפוך על הפוך. ותוספות אומר שמה זה תופס לבעל חוב? הן בשליחות והן בזכייה, כי הדברים
הם אותו דבר. זכייה זה בעצם ניסוח אחר להגיד שענן צדי שהיה ממנה אותו שליח. יש בסוגיה, כן. כן. הוא אומר את זה הרבה פעמים, זכייה מטעם שליחות, הוא אומר את זה כסדר בכל הוויכוחים, גם עם רש"י, וגם בסוגיה הבאה שעכשיו נלמד, שגם שם הראשונים הם מערכה מול מערכה, ממש בדבר הזה. רוב הראשונים, התוספות, הר"ן והראש, הם אומרים דבר פשוט. הלכה למעשה, אם אדם שולח גט לעבדו על ידי שליח, ואומר זכה, בוא נהיה לארג'ים, לא תן, תן זה גם כזכה, אבל אולי שם אתה יכול להתעקש להגיד, תן זה כזכה, אבל הוא לא, הוא אומר זכה, שלא יהיו, אין לי בעיה, אני משחרר את העבד, אני מגרש אותו, תן כזכה, זכה, קח את זה, העבד עוד לא יודע, זה יהיה מתנה, זה יהיה הפתעה, ואני מזכה לעבד, ואני אומר זכה, אומר הראש, תוספות, בר"ן, זכייה מטעם שליחות. אז זה כאילו שהשליח מינה, שהעבד מינה את השליח הזה להיות שליח קבלה. זה כי ענן צדי שאם הוא היה פה היה מנה אותו שליח, מכיוון שזה טוב להשתחרר. למה זה טוב להשתחרר? כי אפשר להתחיל קריירה, להרוויח כסף, זה מצוין להיות חופשי, כך אומר חכמים. אז זה זכות, מכיוון שזה זכות, אז העבד יהיה מגורש מיד, ויתנו את זה גם לאחר מיתה. דין דרבנן שלא יתנו לאחר מיתה, שם מדובר משהו אחר, מה שכתוב במשנה שלו. אבל זה פשוט מסברה, זועקים כל הראשונים, זכייה מטעם שליחות. ואם זכייה מטעם שליחות, אז אין הבדל בין זכייה לשליח. וממילא הדין יהיה דין פשוט, שאם מיניתי שליח, ונתתי לו שטר שחרור, אז העבד משוחרר מיד, לא רק שאני לא יכול לחזור בי, העבד משוחרר, חייב במצוות, וזה סופי. כך שיטת הראשונים, והם זועקים, תוספות אומר את זה בדף ט עמוד ב', בניגוד לרש"י, והראש אומר את זה פה בסעיף קטן י"ג, שם הוא מעריך להגיד, זכייה מטעם שליחות. אני במקומכם הייתי לוקח את הרישיון נהיגה, ויזה, ומקבקב מתחת בראש בסימן י"ג, זכייה מטעם שליחות. הוא מקשה מטעם, כל האחרונים התבייתו על המילים האלה של הראש, הם אמרו איך הראש מתקיף את הראשונים האחרים, שתכף נגיד מה שיטתם. הוא אמר זכייה מטעם שליחות. אם זכייה מטעם שליחות זה היינו אח, וזה כאילו שעבד מינה אותו להיות שליח, וממילא מה צריך להיות הדין? משוחרר מיד, לא רק שהבעל לא יכול לחזור בו. בא רש"י בדף ט, והריף פה בעריכות, וזה הריף הכי מפורסם, פרק ראשון שגיטין, זה הריף הישיבתי, כל האחרונים, אין מצב שגומרים את הזמן בלי להכיר את הריף הזה, כי זה ריף שהוא נהיה בסיס להרבה הסברים של האחרונים, והרבה מהלכים מפולפלים, כי הריף בעצמו מתחיל להתפלפל, ואומר שיטה מאוד מוזרה, הוא אומר נכון זה זכות, ונכון שאמרת זכה, מחלוקת אם הריף התכוון גם כשהוא אמר זכה ממש, אבל הרבה הפשטות בריף שגם כשהוא אמר זכה, אמרת זכה, ובכל זאת יש מצב חדש, שמה? שהאדון לא יכול לחזור בו, אבל העבד עוד לא משוחרר, לכן אם האדון בינתיים ימות בהתקף לב, אז זהו, מאוחר מדי, לא ייתנו לאחר מיתה. למה לא ייתנו? כי הוא עוד לא שוחרר, ואין המתים מגרשים, אז אי אפשר, זה כבר מאוחר. אבל זה זכות, וזכין לאדם שלא בפניו, בגלל זה האדון לא יכול לחזור בו. המצב באמצע, שהאדון לא יכול לחזור בו, אבל העבד לא משוחרר. שואלים כל הראשונים, והראש, ואתם כפכפתם את הראש הזה, מה ציינתם? מה הראש שואל את זה בצורה ברורה? גם תוספות אומר את זה בדף ט, זכייה מטעם שליחות, זה ממש אותו דבר, אז זה סופי, מגורש, משוחרר. איך יש מצב כזה שלא יכול לחזור? ואם זה חובה, אז האדון עדיין יכול לחזור בו. ואם הוא עוד לא השתחרר, אז למה שהאדון לא יכול לחזור בו? ואם זה זכות, אז הוא תפס. אז אומרים האחרונים, זה רק
קצת לסבר את האוזן, מה זה זכייה שהיא לא מטעם שליחות, שזכייה זה משהו חדש, שזכייה זה לא שאתה היד האריכתא שלי, זכייה שאתה, יש לך כוח לפעול עבורי, אבל לא שאתה היד הארוכה שלי. אומרים האחרונים שבעבד יש דין, כמו בגט אישה, שהגט צריך לבוא לידיים פיזית של האישה, או למה? ליד האריכתא של האישה. זה שליח קבלה שהאישה מינתה, שזה מדין שליחות, שזה ממש היד שלה. אבל אם יש זכייה, מה זה זכייה? שאדם מעצמו, בצורה פלאית, ממנה את עצמו להיות שליח קבלה, הוא לא יכול להיות ממש במקום המשלח. למה? כי המשלח לא מינה אותו. יש לו זכות, יש לו כוח לפעול, זה כוח קנייני. הכוח הזה קנייני, הוא מספיק שהוא יזכה בשטר שחרור, שכל הממונות של השחרור זה יהיה סופי, שהוא לא יכול לחזור בו. אבל הגירושין עוד לא יחולו עד שזה יגיע לידו ממש. מתי זה יגיע לידו ממש? פיזית, או שמה? שהעבד ימנה שליח שיהיה במקומו שליח קבלה. אבל זכייה זה לאו מטעם שליחות. זה רק עוד לסבר את האוזן שכל הוויכוח שהוא באותו ראש, וזה הריף הבא, ממש בסמיכות, הם התווכחו לשיטתם באותה מחלוקת, האם זכייה זה ניסוח אחר של שליחות. זה פשוט לא היה מינוי, אז ענן צדיש, אם הוא היה פה היה ממנה אותו, אבל זה בעצם שליחות לכל דבר. זה מה שזעק הר"ן פה בעריכות, והתוספות פה בדף ט', והראש בסעיף קטן י"ג, זה הדברים פשוטים. זכייה מטעם שליחות אי אפשר לחלק, או כמו שהריף ורש"י מחדשים, שיש הבדל תהומי בין זכייה לדין שליחות, כמו שלמדנו בעריכות, שלמדנו ברש"י. מה למדנו? שבמקום שחב להחריני זכייה לא תועיל, אבל שליחות כן, יש הבדל תהומי. כמו שלמדנו בשיטת הרעה, כשלא חב להחריני, מה אמרנו? כשלא חב להחריני שליחות תועיל, זכייה לא. רואים שיש הבדל תהומי. כך רש"י לשיטתו יגיד שכשיש זכייה שהשליח של העבד מנסה לזכות מעצמו עבור העבד, אז יפה מאוד מצידו, זה זכייה זוכין לאדם שלא בפניו, מצוין, הצלחת שמה? שהאדון לא יוכל לחזור בו, אבל להפוך את זה ממש כידו של העבד, ידו ממש, יד אריכתא. לזה צריך מנגנון מיוחד בתורה, שבשני דינים חלוקים מיסוד דינם. איזה מנגנון צריך לזה בתורה? מנגנון שנקרא שליחות ולא זכייה. כי שליחות וזכייה זה שני דינים שונים. הראש שכבכבתם, מה הוא אמר כשהוא התקיף? זכייה מטעם שליחות. הריף אומר זהו שלא, זה שני דינים שונים. זכייה זה לא מטעם שליחות, זכייה זה כוח קנייני שהוא יכול לפעול עבורי. זה טוב בכל החלקים הקניינים שבשחרור עבד, לכן האדון לא יוכל לחזור בו. אבל להיות ממש משוחרר צריך שזה יגיע לידו או ליד שלוחו, וזכייה זה לא דין של שליחות, והדברים פשוטים. יש בעצם 4 שיטות בראשונים בסוגיה הזאת של תופס ברחוב מקום שחב לאחרים, מקום שלא חב לאחרים. 3 השיטות הזכרנו, נחזור עליהם, אבל השיטה הרביעית זה השיטת הריף. שהריף בתשובה, ואני שתפתחו את הריף ותסתכלו בפנים, זה בדף ה' בדפי הריף, זה ביאור חדש בכל הסוגיה שתופס ברחוב מקום שלא חב לאחרים, מקום שחב לאחרים. למדנו את זה מהריף, שהוא נראה ריף תמים, הוא נראה שזהו, גמרנו את כל הסוגיה שתופס ברחוב, אבל שם, עכשיו סליחה, זה לא הריף, זה הריף בתשובה שהר"ן מצטט. תראו את הריף בפנים, שמינן מינה, שתופס ברחוב מקום שלא חב לאחרים, קנה. כתב הריף בתשובה, דווקא במקום דיקה פסיידא דברחוב. כלומר, מקום שלא חב לאחרים,
גם זה לא יועיל, אלא אם כן יש פסיידה, כגון גוסס. תהי לא תפסיד לי מפסיד מעל ולגמרי. שום דאב לי מטלתי דיאסמי ולא משתבתי ברחוב לדינא דגמרא. הנה מגברי דמפסיד נכסי, הנה אני ויורד מנכסיו. כלומר מדובר פה במה? במצב לחוץ, שאני, זהו, אם לא תקווה עכשיו יכול להיות שהחוב הזה לא יהיה. או מדובר בעני שהוא לא יודע לנהל את הכסף שלו. או מדובר פה באדם שבורח, בחמקן, במצב וגוסס, שזה ייפול לילדים, לא עלינו, אז הם משפטים והילדים קשים. הילדים הם לא אלה שלבו את הכסף. כל המצבים האלה בחייה אמרינן דקנה חברו ותקנה הוא. תקנה היא שהתקינו. אבל אם ברחוב עמיד ויכול לפרוע מנכסים אחרים, אז הוא אומר לאו בעל דברים דידיית ושומעים לו. מהעריף הזה בתשובה למדנו ביור חדש בכל המושג שתופס את ברחוב במקום שחב לאחרים לא קנה. לאו בעל דברים דידיית. אם לא חב לאחרים, אז במצבי לחץ אנחנו נתגמש תקנה. אבל כעיקרון תמיד בין בחב לאחרים בין בלא חב לאחרים, בוודאי כשמה חב לאחרים הוא בא וצועק לאו בעל דברים דידיית. וזה לא רק בשחייה, זה גם בשליחות. כלומר שיטה רביעית שגם בשחייה וגם בשליחות זה לא מועיל, אבל לא מטעם התוספות. מה התוספות אמר למה זה לא מועיל? כשיש גזירת הכתוב מיוחדת ששליחות לא מועילה בדברים שחב לאחריני, לא תלקט לעני, הוא הדין שחייה. אבל בלא חב לאחריני מועיל. אבל כאן הריף אומר לא, זה לא מועיל אף פעם, לא, כמו שאתה תוספות אומר שלא מועיל לא בשחייה ולא בשליחות, אבל מטעם אחר, לא מדין שיש פסוק ששליחות לא מועיל, מדין שהוא זועק אליו לאו בעל דברים דידיה, וזה בין בחב לאחריני בין בלא חב לאחריני. אז זה שתי שיטות כותביות שיש לנו, את שיטת תוספות שהן בשחייה והן בשליחות זה לא מועיל בחב לאחריני מדין גזירת הכתוב, מדין ששליחות לא מועילה לדברים רעים, מדין שליחות לדבר עבירה, איך שתגיד את זה, לא מועיל שליחות, וממילא מה? לא מועיל שחייה. אבל זה רק במה? חב לאחריני. כשלא חב לאחריני הכל מועיל, מעיקר הדין מדאורייתא, הן שחייה הן שליחות. שיטה כותבית שנייה, שיטת הריף, הוא מבין שגם שחייה ושליחות יכול להיות מאותו דבר בדין הזה, כי תמיד גם חב לאחריני לא חב לאחריני תמיד לא יועיל מה? שום דבר, לא שחייה ולא שליחות. מאיזה דין תופס ברחוב במקום שחב לאחרים לא קנה? מאיזה דין? לאו בעל דברים דידיה. זה מחלוקת מן הקצה לקצה. ובאמצע יש לנו את הראשונים שמחלקים בין שחייה לשליחות, שהראשונים האלה הם רש"י והרעה. רש"י לשיטתו מבין ששחייה זה שונה משליחות. שליחות תמיד מועיל, כי שליחות זה יד האריכתא, אז זה מועיל גם בחב לאחריני ובוודאי בלא חב לאחריני. והדיון בגמרא זה בשחייה, ובזה פסקנו ששחייה לא מועילה אבל שליחות כן מועילה. זה כי יש הבדל תהומי בין שחייה לשליחות. והרעה אומר ההפך הגמור, אתה צודק, יש הבדל תהומי בין שחייה לשליחות, אבל שחייה לא תועיל אפילו מה? שחייה לא תועיל אפילו בלא חב לאחריני. כל הדיון בגמרא זה רק בחב לאחריני, זה רק בשליחות, וזה הגמרא חילקה בין חב לאחריני ללא חב לאחריני. אבל בשחייה שום דבר לא יעזור אפילו בלא חב לאחריני, אפילו במקום הפסד מרובה. למה זה לא יעזור? מכיוון ששחייה זה שונה בתכלית השינוי משליחות. ואז יוצא ויכוח קטן בין רש"י לבין הרעה, שרש"י אומר מעיקר הדין פה לא שייך להגיד בשחייה, לא שייך להגיד את הסברה מי אתה, למה לא שייך? מכיוון שהוא עושה מעשה טוב ומעשה מצווה. הרעה מתעקש, נכון שאתה עושה מצווה אבל אתה לא בא לממון ואתה מנותק
מכל ולא קיבלת שליחות, אתה לא יד ארוכה של זוכה, אז ממילא אין לך אפשרות לזכות בממון הזה, גם אם אתה עושה מצווה, גם כשלא חייב להכיני, זה השיטה של הרעה, אין לך אפשרות לזכות בממון. זה 4 השיטות שיש בראשונים, ג' אפשריות לקרוא פשט בגמרא, ומה שנשאר לנו להגיד רק משפט אחד, זכייה זה לא מטעם שליחות, מה זה כן? וכאן קצת החושן אומר שהוא חושב שזה כוח מיוחד שהתורה נתנה, שזה לא כוח של שליחותי, לא כוח שאתה מייצג שקיבלת סמכות מזה שאתה זוכה עבורו, אלא שהיד שלך, אתה יכול בכוח קניינים, אתה רשאי לפעול, לא מדין שליחות, אלא לפעול בכוח יד. יד הכוונה שאתה יכול להחליט שהמעשים שלי הם יוחסו למי שאתה רוצה. כוח קנייני שאתה יכול להפוך את לעשות מעשים עבור מישהו אחר, לא בגלל שאתה יד האריכתא שלו, אלא לא בגלל שאתה שליח שלו, אלא שאתה מייצג אותו, ואתה, שיש בכוח היד שלך להיות כיד הזוכה, וזה הכוח שיש לך, כמו שיש לך כוח לזכות לעצמך, ולעשות קניינים בכל מיני מצבים, כאן יש לך את הכוח הקנייני לעשות, וזה מה שכתוב פה, וזה אנחנו מסיימים, לכן נראה בהקצות לראות את זה בפנים, זה אפשר, ומזה דעת כמה הראשונים שאמרו, זכייה מתורת יד, אמרו, ולא מתורת שליחות, שזה לא שאתה יד האריכתא של שזה שאתה זוכה עבורו, שזה דין רגיל של שליחות, זה כוח קנייני, שכמו שליד שלי יש כוח קנייני, יש לי גם כוח לעשות קניינים עבור אנשים אחרים, אבל זה הכל בא ממני, וזה היד שלי, ואני פועל עבור אנשים אחרים, ובזה ראינו כשאין שום קשר, אין שום זיקה, אז בזה הראשונים אמרו שייתכן שזה לא יועיל גם כשלא חייב להכין.